מותר למלוח הרבה חתיכות זו על גב זו, ואפילו אם החתיכה התחתונה גמרה פליטת דמה קודם העליונה, אין אנו חוששים שתחזור ותבלע מהדם שעל הבשר המונח עליה, מפני שהבשר שוהה הרבה זמן לפלוט את צירו במשך 12 שעות, וכל זמן שפולט את ציר אינה בולעת כלל, ואין הבדל בזה בין אם מולח בשר עוף עם בשר בהמה וחיה, או בשר שור עם בשר גדיים ותלאים, ולכן מותר למלוח בשר עוף עם בשר בהמה וחיה. ואפילו אם בשעת המליחה מתקבץ הציר ועומד בגומה שבין החתיכות, מותר, וכן מותר להניח את העופות זה על גב זה לאחר המליחה, ואין בזה כל חשש. חתיכה שנמלחה ובתוך כדי שהיא פולטת ציר, הניחו עליה חתיכה נוספת ומלחוה. מותר להדיח את החתיכה התחתונה ולבשלה מיד, וצריך להמתין שיעור כדי מליחה שתפלוט מדם החתיכה שהונח עליה. אולם אסור למלוח דגים עם בשר בהמה חריה ועוף לאחר שניטלו קסקסיהם, אפילו בכלי מנוקב, מפני שהדק הוא רך וממהר לפלוט את כל דמו וצירו קודם שיפלוט הבשר או העוף את דמו ובולע אחר כך מהבשר. המולח דגים, על מנת שיקבלו טעם מהמלח עם בשר עופות, העופות מותרים, אבל הדגים צריכים כליפה, שהמליחה אוסרת עד כדי כליפה, ואם נמלחו עם הקסקסים שעליהם, הכל מותר ואין צריך כליפה, ואין לאסור את הדגים והבשר מחשש סכנה, כדין בשר ודגים שנתבשלו יחד, שבמליחה לקה סכנה. לפיכך בשר שנמלח כדת וגמר פליטת כל דמו וצירו, וכן דגים שנמלחו והותחו, ואחר כך חוזרים למולחם יחד, אין הדגים והבשר נאסרים מחשש סכנה, ולכן מותר לבשל הדגים אף שיש לחוש שמא בלעו מטעם הבשר בעת המליחה. המולח דגים עם בשר במליחה מועטת כמו מליחה לצלי. גם הדגים מותרים ולדידן אין צריך כליפה. יש אומרים שאם מלח דגים עם בשר והדגים היו למעלה, אינם צריכים קליפה כלל, דדם אינו עולה למעלה. ויש חולקים ואומרים דהווה כדין תתא הגבר וצריך לקלוף מהדגים. כל מה שאמרו שהמולח דגים עם בשר, הדגים נאסרים כדי קליפה, הוא דווקא כשמלח הדגים והבשר ביחד, או שהעוף היה עם מלח והדג בלא מלח, שבזה הדג צריך קליפה כשנמלח בלא קסקסים, אבל אם היה הדג על הדג מלח ועל העוף לא היה מלח, ונתנם זה בצד זה, או אחד על גבי השני, אף הדגים מותרים בלי קליפה. יש אומרים שאם הדג תפל והעופות מלוחים, אם הדג לא נמלח כלל, אף על פי שבולע מדם העופות, מכל מקום אגב שיפלוט את דמו, יפלוט גם כן את הדם של העופות, אבל אם הדג נמלח כבר בעבר וחזו ומלכו עופות לידו, אחר שהדג כבר פלט את דמו צריך כליפה, ויש אומרים שגם אם הדג לא נמלח כלל צריך כליפה, וכן נראה שהוא דת מרן השולחן ארוך. מותר למלוח דגים כדי ליתן בהם טעם, או כדי להוציא מתוכם את הטעם התפל, בגדרה שמלכו בבשר, ויש להתיר בזה אף לכתחילה. דגים טמאים שנמלחו יחד עם דגים טהורים, הדגים נאסרים כדי כליפה מכל הצדדים שנגעו בדגים הטמאים, משום הציר של הדגים הטמאים שנבלע בדגים הטהורים. ומכל מקום ציר דגים טמאים אינו אלא מדרבנן. ולכן אם יש ספק אם הדגים טמאים נמלחו יחד עם הדגים הטהורים או לא, הדגים הטהורים מותרים, ולפיכך מותר לקנות מהעקום דגים מלוחים טהורים, אף על פי שמונחים עם הטמאים בכלי אחד, שמא לא נמלחו יחד. וכל זה שאין בדגים שמנונית, אבל אם יש בהם שמנונית אסור, ובזה אפילו אם יש ספק אם נמלחו עם הדגים הטמאים או לא,
ספקה לחומרה, ומי הוא סתם דגים אין בהם שמנונית, ובספק אם נמלכו עם דגים תמאים, אז לינן לכולה. בשר שחוטה שמלכו הוא עם בשר טרפה, או שבשר הטרפה מלוכה והקשרה תפלה, ונוגעים זה בזה אסור כדי כליפה, שאף על פי שאינו בולע מדם הטרפה בולע מצירה, אבל אם בשר הקשרה מלוכה ובשר הטרפה תפלה, מותר בהדחה בלא כליפה, בין שבשר הקשרה למעלה, בין שהוא למטה. וכל זה כשהבשר כחוש, אבל אם הבשר שמן, ומלכו על בשר טרפה, בין אם בשר הקשרה לבדו שמן, בין אם בשר הטרפה לבדו שמן, האיסור מפעפע בכל החתיכה ואוסר את כולו, משום דתתא הגבר. ואם בשר הקשרה היה למטה, ומלכו מעליו את בשר הטרפה, שיש בו שומן, מעיקר הדין בשר הקשרה מותר על ידי כליפה, דתתא הגבר, אך המחמיר תבוא עליו ברכה. אם יש ספק, אם בשר שחותם נמלח עם בשר נבלה או לא, הווה ספק דאורייתא בלחומרה, אבל אם יש ספק אם הדג הטמא נמלח עם הדג טהור, הווה ספק דרבנן, והולכים לכולה שציר דגים טמאים לדעת מרן הוא מדרבנן. בשר שמלחו ועדיין פולט את דמו וצירו, לכתחילה יש ניזר שלא נניח לידו בשר שלא נמלח כלל, או שכבר נמלח ורודח מפני שיש לחוש שיבלע מהאדם. ובדיעבד אם עשו כן, הבשר מותר על ידי שיחזור בידיכנו ומלכנו שנית. ויש מתירים את הבשר שנמלח והוכשר מדמו, אף בלא מליחה שנית, והמקל בזה יש לו על מה שיסמוך. יש אומרים שבשר שלא נמלח כלל, שהניחו ליד בשר שיש עליו מלח ופולט את דמו, אם לא הודח מתחילה, יש לאוסרו לבישול, שהרי מלח של החתיכה השנייה סמוכה לזו, מבליע את הדם שעל פני החתיכה לתוך החתיכה, ודם זה שוב לא יוצא על ידי המליחה שימלח אחר כך. כי אם בצליה. אולם בהפסד מרובה יש להקל על ידי הדחה ומליחה כדין, ויש חולקים ואומרים שאף בהפסד מועט יש לו לבשר זה תקנה לחזור ולמולכו שנית וכן עיקר. לכתחילה יש לחוש לדברי האוסרים, שלא להשעות בשר עם מלכו לאחר שפלט כל דמו וצירו. יותר מ-12 שעות, לפי שיש לחוש שיחזור לבלוע מהדם שעל פני החתיכה ושבמלח, ובדיעבד בוטר אפילו אם שעה במלכו 24 שעות או יותר, ואפילו כמה ימים. בשר שנמלח בערב שבת, ונשכח עם מלכו, ונזכר בשבת, אסור להדיחו אף על ידי נוכרי, דאב עלי כדיעבד, שהרי הוא מותר למוצאי שבת, ויש שמערימים ורוחצים ידיהם על הבשר, בהערמה. חתיכת בשר שנמלחה ולא שחתה שהור מליחה ונפלה לציר, יש להתיר החתיכה אפילו אם נכבשה בתוך הציר יום שלם שאין כבישה בכלי מנוקב. חתיכה שמלכו אותה בית פעמים בלא הדחה בינתיים מותרת, ולא חשינן שמלח השני מבליע אדם הנשאר ממליחה הראשונה, אף אם נמלחה בפעם השנייה לאחר זמן פלטת צירה. ולכתחילה לא יעשה כן, אלא אם רוצה למלוח את הבשר הרבה, ידיח אותו תחילה מהמליחה הראשונה, ואחר כך יחזור במלחנו, אולם בתוך שיעור מליחה מותר להוסיף מלח על המלח שיש על החתיכה בלא הדחה בינתיים, ואין בזה כל חשש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. Thank you.